בר דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. שלום, ברוכים וברוכות הבאות לבר דעת. מהו פטנט? ולמה חשוב שמחקרים באקדמיה יועגנו תחת פטנט? מי שתחשוף אותנו לעולם רישום הפטנטים בכלל ורישום פטנטים במוסדות אקדמיים בפרט, היא דוקטור טליס חייק נקש, עורכת פטנטים ומנהלת הקניין הרוחני בבירד, חברת המסחור של אוניברסיטת בר אילן, שלום טלי. שלום. אז אנחנו ננסה להבין היום את הסיפור הזה של פטנטים ופטנטים באקדמיה, אבל מה זה בכלל בירד? כי בדרך כלל מי שמתראיינים פה בברדד זה חוקרים שנמצאים פה במחלקות ובפקולטות השונות. למה את הגעת לפה היום? בירד היא חברת המסחור של אוניברסיטת בר אילן. היא הגוף שנועד למסחר את התגליות, הטכנולוגיות וכל הידע שמקורו באוניברסיטה, ובעצם לקיים שיתופי פעולה בין האקדמיה לתעשייה. להביא את התעשייה לאקדמיה. בהקשר של פטנטים, אנחנו נרחיב על הפעילות של בירד בהמשך. ואם אני מנסה להסתכל, לאו דווקא בהקשר הספציפי של בירד, אלא בהקשר של פטנטים ואקדמיה. למה חשוב שמחקרים באקדמיה יועגנו תחת פטנט? בעצם האוניברסיטאות הן מוסדות מחקר שבהם מתבצעים מחקרים במגוון תחומים, אם זה אנרגיה וקיימות, חקר של מחלות, לדוגמה חקר הסרטן, דימות, בינה מלאכותית, סייבר. מגוון תחומים רחב. הממצאים שלהם הם קודם כל מהווים תרומה למחקר המדעי לכשעצמו. אבל בהרבה פעמים המחקרים האלה גם תורמים להתפתחות הטכנולוגית שתורמת בעצם לקדמה בעולם העסקי ובחברה בכלל. הם יכולים להביא למוצרים או שירותים לטובת האנושות. ופה באוניברסיטאות יש לנו בעצם מאגר עצום של ידע, יש לנו פוטנציאל אדיר שאנחנו יכולים להשתמש בו. אחת הדוגמאות הבולטות היא תרופת הקופקסון שפותחה על ידי חברת טבע, כשבעצם הפיתוח שלה התחיל כמחקר מדעי במכון ויצמן. עכשיו, אם, אם אותם מחקרים מתפרסמים, הם הופכים לנחלת הכלל. מצד שני, אם אנחנו נגן על אותן טכנולוגיות שאנחנו מזהים בהן את הפוטנציאל המסחרי, לפני הפרסום, יכול להיות שיהיה לנו יתרון כלכלי ומסחרי. בעצם אחת הצורות להגנה היא באמת על ידי רישום פטנט. Uh, כשפטנט הוא אחד מסוגי הקניין הרוחני, קניין זה בעצם נכס, רוחני זה משהו שהוא לא מוחשי, מדובר בנכסים שהם פרי יצירתו של האדם, uh, ובדומה לנכסים מוחשיים מדובר בנכס כלכלי uh, שאפשר למכור אותו, לתת אותו ברישיון, וכך בעצם על ידי רישום פטנטים, אנחנו את אותם uh, פיתוחים, בעצם אנחנו לא משאירים אותם במעבדה, או משאירים אותם כאיזשהו סוד, סוד מסחרי, זה משהו ש, שבעצם uh, יוצא החוצה uh, עובר להיות איזשהו מוצר, איזשהו שירות, משהו שהוא לטובת האנושות. עוזר בעצם לכולנו. טלי, כאמור, תפקידך בבירד, מנהלת את הקניין הרוחני ועורכת פטנטים. אז אולי כדאי שנתחיל רגע ונבחן. מה זה פטנט? אז פטנט, הרבה פעמים אנשים באים ואומרים ככה בשפת היומיום, יש לי פטנט. נכון. וברוב המקרים, אותם אנשים בעצם מתכוונים לזה שיש להם רעיון שאולי אפשר להגן עליו בפטנט, אבל אין להם באמת פטנט. הם לא שם. עדיין לא. <laughs> איך הם יכולים <laughs> להגיע לשם? איך הם יכולים להפוך את הרעיון שלהם לפטנט? אולי אני אקדים ואומר בעצם מה, מה זה פטנט. בדיוק. Uh, פטנט זה מסמך משפטי, זה איזשהו הסכם בין בעל הפטנט לבין המדינה שמעניקה לו את הפטנט. Uh, בעצם המדינה נותנת לבעל הפטנט בלעדיות, איזשהו מונופול שהוא מוגבל בזמן. ובתמורה בעל הפטנט הוא חושף את הידע הטכנולוגי במקום לשמור אותו כסוד מסחרי, שבסופו של דבר מאפשר את השימוש בידע הזה לאחר שהפטנט פג. כי כמו שציינתי, הפטנט ניתן לתקופה מוגבלת. למה בכלל יש תמריץ לעשות את הדבר הזה ככה? בסופו של דבר, בתמורה לאותה בלעדיות שהיא מעניקה לבעל הפטנט, המדינה מקבלת גישה לאותו ידע. זה תורם להתפתחות הטכנולוגית של החברה, של, של המדינה, של העולם. ככה בעצם אנחנו מתקדמים ומשכללים המצאות. אגב, מי שבאמת היטיב אה, לתאר את אותו קונפליקט הוא נשיא בית המשפט אה, העליון לשעבר אה, שמגר, שהוא אמר שבאמת בהתמודדות בין שתי המגמות הרצויות, אה, זאת אומרת מצד אחד הענקת המונופול לבעל הפטנט ומצד שני חופש התחרות בעצם הרצון להגן על כושר היצירה והמחשבה המחדשת הם אלה שניצחו, ובשביל זה בעצם משתמשים במנגנון הזה של הענקת פטנט. אנחנו רואים איזושהי מוטיבציה אחרת, לדוגמה, במדינות מסוגים שונים. לצורך העניין יש יותר פטנטים במדינות מפותחות, לעומת מדינות לא מתועשות, או משהו בכיוון הזה. אז אנחנו באמת רואים שבמדינות המפותחות, לקניין הרוחני יש תפקיד מכריע בייצור העושר של המדינה. עושר בעין. עושר בעין, כן. Uh, וזה באופן ספציפי מאוד נכון לישראל, למדינת ישראל, כי זו מדינה, ש מדינה שבעצם דלה במשאבי טבע, ורוב הכסף שלנו נמצא בראש שלנו בסופו של דבר, הרעיונות, ההמצאות, המחקרים וגם הפטנטים. טלי, מה המאפיינים של פטנט? פטנט, קודם כל, uh, הוא זכות שלילית. זאת אומרת שאם יש לי פטנט, זה אומר שאני יכולה למנוע מאחרים לנצל את ההמצאה שלי, זאת המצאה שמוגנת בפטנט. עכשיו, כשאנחנו אומרים ניצול המצאה, בעצם אנחנו מתכוונים לייצור, לשימוש, למכירה, ליבוא של ההמצאה. זאת אומרת, אני יכולה למנוע מצד שלישי, לעשות את הפעולות האלה. מאפיין נוסף, כמו שככה הזכרתי קודם, שהזכות הזאת היא מוגבלת בזמן. בדרך כלל פטנט ניתן ל-20 שנה, יש מקרים שיש הערכות. ו וכמו שאמרתי, לאחר תפוגת הפטנט, ההמצאה בעצם הופכת להיות לנחלת הכלל, וזה חלק מאותו הסכם ש שדיברנו עליו קודם. כן, העניין הזה שמצד אחד לעגן את הזכות השלילית, אבל מצד שני, בשלב מסוים שיהיה נחלת הכלל. Mm -hmm, בדיוק, נכון. ולהגדיל את התחרות, לצורך העניין. ומה האלמנט הנוסף? Uh, יש אלמנט נוסף שבעצם מדובר בזכות שהיא זכות טריטוריאלית. שזה אומר? שאין לנו דבר כזה פטנט עולמי. פטנט okay. לא נרשם בכל העולם. זה לא Worldwide. בדיוק. Uh, בעצם פטנט הוא טריטוריאלי, אני רושמת פטנט במדינה מסוימת. בדרך כלל אני ארשום את הפטנט במדינות שבאמת יש בהן שוק שמעניין אותי, כי צריך להבין שרישום של פטנט הוא גם כרוך בעלויות, ואני לא יכולה בעצם לרשום פטנט בכל המדינות בעולם, כי אחרת זה יעלה לי הרבה הרבה כסף. ובכל מדינה יש אפשרות לרשום פטנט? זאת אומרת, בכל מדינה יש איזה משרד לרישום פטנטים? כן, ברוב, ברוב המדינות, בוא נגיד במדינות המפותחות, במדינות הבין-מדיניות, בכולן יש, יש את ההליך הזה. זה הליך שהוא, מצד אחד הוא, הוא באמת דומה, החוקים הם דומים, אבל מצד שני, וזה אחד הקשיים באמת, שבכל זאת, בכל מדינה חוקי הפטנטים הם קצת שונים, זאת אומרת, העיקרון הוא אותו עיקרון, אבל יש, יש הבדלים, מה שמצריך את מי שרוצה לרשום פטנט באמת להכיר את החוקים, או לפנות לגורם מקצועי לעורך פטנטים ש, שמכיר את החוקים. וגם, אני חושבת ש... תקני אותי אם אני טועה, אבל לצורך העניין, אם יש לנו חוקרים, שבאמת חושבים שהפטנט שהם יכולים לרשום יכול להיות בעל אימפקט ברמה העולמית. אז זה באמת קצת סיפור, ומאוד מאוד מסובך עכשיו, לעבור מדינה-מדינה ולרשום את הפטנט. זה באמת סיפור <coughs> מורכב, יש מדינות ש... שגם דורשות שהרישום ייעשה בשפה שלהם, אם זה מדינות כמו סין, יפן, קוריאה, גרמניה, ו... ואז אנחנו גם צריכים לתרגם את כל ההליך ש... של הרישום, את הפטנט עצמו, את בקשת הפטנט. תרגומים, גם יש להם עלויות, הם מסרבלים בוודאי, את העניין. בוודאי, בוודאי. יש גם קושי באיזשהו תכנון ארוך טווח, כי אני מגישה בקשת פטנט בנקודת זמן, ולא בטוח שאני אדע, אנחנו מדברים פה על פטנט שהוא טוב ל-20 שנה, ואני לא בטוח שהיום שיה, בנקודת זמן שהגשתי את הפטנט, אני יודעת אה, באיזה מדינות הוא באמת אה, יעניין אותי. וחשוב להגיד שהקושי הזה הוא באמת אה, בא לידי ביטוי בעיקר בחברות הקטנות, בסטארט-אפים, בממציאים הקטנים, גם באוניברסיטאות לצורך העניין הם חברה קטנה שהמשאבים שלה יותר מצומצמים. אז שם מרגישים את הקשיים האלה יותר, הכיסים פחות עמוקים. יש דרך להתגבר על הקשיים האלה? מישהו הביא פה איזה סטארט-אפ אולי לנסות ובאמת להפוך את הדבר הזה? לרשום על זה פטנט. כן, לרשום פטנט על הקלה ורישום הפטנט? האמת היא שיש הרבה הסכמים ואמנות בכלל בתחום הקניין הרוחני וגם בתחום הפטנטים. ישראל היא גם חתומה על האמנות האלה, והן מקלות באמת על תהליך הרישום. הן מאפשרות לנו קצת לדחות חלק מההחלטות, לדחות תשלומים, עד שאנחנו בעצם קצת יותר מגובשים, יודעים מהי ההמצאה, יש לנו את הזמן הזה גם באמת לפנות לעורך הפטנטים המקומי במדינה, שאנחנו לא עושים את הדברים בלחץ. טלי, על מה אנחנו מקבלים פטנט? פטנט מגן בעצם על המצאה טכנולוגית. לא על כל דבר אנחנו יכולים להגן בפטנט, על תגליות, על נוסחאות מתמטיות, על חוקי טבע, אלה דברים ש, שאי אפשר להגן עליהם בפטנט. כמו כן, אנחנו מדברים פה באמת על פטנטים, אבל חשוב לזכור שיש עוד סוגים של קניין רוחני, אז אפשר להגן על אספקטים אחרים, בצורות אחרות, כמו סימני מסחר, עיצובים, זכויות יוצרים, אגב, תוכנות מחשב זה משהו שניתן להגן עליו כזכויות יוצרים ולא כפטנט. ולא כפטנט, למה? זכויות יוצרים, אנחנו מגנים על אופן הביטוי. ותוכנת מחשב, לצורך העניין, הוא... הוא צורת ביטוי ואין פה משהו, אין פה אלמנט טכנולוגי, אין פה את ה... בדיוק את אותו דבר טכנולוגי שאנחנו מחפשים. אין, אין, אין בתוכנת מחשב, זה, זה פשוט דרך לרשום, לעשות משהו. אז אם אני עכשיו שומעת את הפודקאסט שלנו, מאזינה ככה לברדת, נתקלת בפרק על הפטנטים, ואני אומרת לעצמי, יש לי רעיון, הוא יכול להיות פטנט. האם ככה, על סמך רעיון בלבד, אני יכולה ללכת ולרשום פטנט? אז לא, אז לא ניתן לקבל פטנט רק על הרעיון. צריך בעצם להראות כיצד להוציא אותו לפועל. יש מונח שאנחנו משתמשים בו שנקרא אפשור, זאת אומרת אנחנו צריכים לתאר בצורה מאוד מדויקת איך אפשר להוציא לפועל את ההמצאה. כשאנחנו מגישים בקשת פטנט, אז אנחנו שם, יש לנו חלק שאנחנו מפרטים באמת בצורה מדויקת איך פועלת ההמצאה, איך להכין אותה, איך להשתמש בה הלכה למעשה. יש לה גם שתי מטרות נוספות, מצד אחד בעצם אנחנו רוצים לוודא שאם אני הגשתי בקשה לפטנט, באמת הייתה לי את ההמצאה ביום שהגשתי את הבקשה לפטנט, ולא שהיה לי רק רעיון. ומצד שני, אם אנחנו חוזרים לאותו הסכם בין החברה לבעל הפטנט, אז בעצם בסופו של דבר אמרנו שהידע הופך להיות לנחלת הכלל. נכון. אז הציבור צריך לדעת באמת גם איך לבצע את ההמצאה, אז צריך מסמך שבאמת מפרט בצורה... מאוד מפורטת איך לבצע את ההמצאה. ומה הקריטריונים שאנחנו צריכים לבחון לפיהם? האם פטנט יכול להיות פטנט? אז בעיקרון יש שלושה קריטריונים מרכזיים. הקריטריון הראשון הוא בעצם החדשנות. כן. זאת אומרת, אנחנו צריכים שההמצאה תהיה חדשה. בשביל מה התכנסנו כאן? יפה, אוקיי. <laughs> אז כשמבחינת החוק המצאה היא חדשה, אם היא לא התפרסמה בפומבי, לפני תאריך הגשת בקשת הפטנט. אוקיי, זה נשמע לי קצת טריקי כשזה מגיע לאקדמיה. זאת אומרת, החוקרים אולי לא מפרסמים, לא מגיעים לכנסים, לא מדברים קצת על הדברים האלה? כן, זה נכון, יש, יש פה באמת קושי אמיתי, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. אין בעיה, אז מה הקריטריון השני? לא מספיק שהמצאה היא חדשה, אלא שיש פה התקדמות המצאתית. מה הכוונה? הכוונה היא שהמצאה זה לא משהו שהוא מובן מאליו, זה לא משהו שהוא טריוויאלי ביחס למה שהיה ידוע נכון למועד שבו הגשתי את בקשת הפטנט. אנחנו רוצים שתהיה פה איזושהי התקדמות סכלטנית, זאת אומרת שזה לא מובן מאליו, אבל מספיק שיש לנו פה צעד קטן, זאת אומרת אנחנו לא צריכים להמציא את הגלגל מחדש, זה לא שעכשיו אני צריכה, יכולה לקבל פטנט רק על uh, מכונית מרחפת. Uh, מספיק שיש לי פה שיפורים ושכלולים, גם על זה אני יכולה לקבל פטנט. לדוגמה, אם uh, אנחנו יכולים לקבל פטנט באמת על תרופה חדשה, אבל גם אם יש כבר תרופה שהיא קיימת, עדיין אנחנו נוכל לקבל, למשל, על הפורמולציה, על המינון, אולי על הצורת מתן, אם התרופה עד עכשיו ניתנת בהזרקה, ואנחנו הצלחנו לייצר uh, מתן דרך הפה, משהו שהוא יותר פשוט, יש בו יתרון, אז אנחנו גם על זה נוכל לקבל את הפטנט. והקריטריון השלישי? אנחנו בעצם רוצים שההמצאה תהיה מועילה ובעלת שימוש תעשייתי. Uh, כמו שאמרנו, פטנט הוא על המצאה טכנולוגית, אם זה מוצר או תהליך או איזושהי שיטה חדשה, שימוש חדש, uh, אבל אנחנו באמת מחפשים את התועלת התעשייתית. המצאה שלא מועילה, היא בעצם, במובן מסוים לא מעשירה את מאגר הידע של הציבור, uh, ולכן היא לא מצדיקה את המענק של אותו מונופול שדיברנו עליו, את אותה בלעדיות. אם כך, הבנו מה הקריטריונים שפטנט צריך לעמוד uh, על פיהם. כי הרעיון לבדו לא מספיק. ובאמת ההמצאה שלי, מבחינה טכנולוגית, עומדת בכל הקריטריונים שציינו בחלק הקודם של השיחה שלנו. איך עכשיו אני הולכת וממש ממש יכולה לרשום את הפטנט? אז בעצם פטנט זה זכות שהיא זכות רשומה. בניגוד אולי לזכויות קניין אחרות, כמו זכויות יוצרים, שלא צריך ללכת ולרשום אותה. סודות מסחריים כמובן שלא הולכים לרשום, הם נשארים כסוד. אז פטנט הוא זכות רשומה. Uh, עכשיו באמת נניח שיש לי המצאה, uh, שוב לא, לא רק הרעיון, אלא המצאה באמת עם כל הקריטריונים, אז אני יכולה uh, לפנות בעצם ללשכה לרישום פטנט uh, ולהגיש בקשה לפטנט. עכשיו כמו שדיברנו, פטנט הוא טריטוריאלי, אז כן. אני בעצם צריכה להגיש בנפרד בכל טריטוריה שבה אני מעוניינת שהפטנט יירשם. בישראל יש לנו את uh, רשות הפטנטים שהיא כפופה למשרד המשפטים, ושם אנחנו בעצם מגישים בקשות לפטנט. עכשיו אני מאמינה שרק ללכת ולרשום באופן uh, ספציפי זה לא מספיק. איך בוחנים את הפטנט? נכון, אנחנו בעצם צריכים לראות שבקשת הפטנט שלי עומדת באותם קריטריונים של החדשנות, של ההתקדמות המצאתית שדיברנו עליהם. אנחנו מגישים את בקשת הפטנט לרשות הפטנטים, והיא מגיעה לבוחן פטנטים. והוא בעצם בודק האם ההמצאה היא קשירה לפטנט, זאת אומרת האם היא עומדת באותם קריטריונים שקבע החוק, והאם ניתן להגן עליה בפטנט. חשוב לציין שהליך בחינה כזה, הוא יכול לקחת מספר שנים. זה לא עניין של אחד-שתיים. זה לא, זה לא אחת שתיים. בכלל, כל ההליך הזה של רישום פטנט מרגע שהגשתי בקשת פטנט, אה, בחרתי את המדינות בהן אני רוצה לרשום. זה, זה משהו שיכול לקחת כמה שנים, שנתיים, שלוש, חמש. כמובן שאם אה, מאוד חשוב לי, אז יש גם הליכים לזירוז, אה, הליך הבחינה, אבל בממוצע זה, כן, זה לוקח כמה שנים. אם לצורך העניין קיבלתי פטנט בישראל, ואני רוצה לרשום אותו גם מארצות הברית, וכבר יש לי את הפטנט בישראל, זה משהו שיזרז את קבלת הפטנט במדינות אחרות? יש מנגנונים ש... שאם יש לי בחינה חיובית לצורך העניין במדינה אחת, אני יכולה להשתמש. זה קשור לאמנות שהזכרנו? זה קשור לאמנות, זה גם קשור לחוקים המד... המקומיים. למשל ב בישראל קבע החוק שיש רשימה של מדינות שקבעו בישראל שהבחינה שלהם היא מספיק רצינית ומשמעותית. כמו מכון התקנים כזה. וכן, ואם בעצם קיבלתי לדוגמה פטנט בארצות הברית, אומרים, טוב, אם הוא עבר את הבוחן האמריקאי, אז אנחנו גם מאשרים. מעולה. אז יש איזשהו הליך מיוחד שאני כבעל הפטנט צריך לבקש את זה, זאת אומרת, זה לא משהו שנעשה אוטומטית. אוטומטית, אבל עדיין זה מקל את הסיפור הזה של קבלת הפטנט, כי כפי שאת מציגה את זה כאן, באמת מדובר על הליך מאוד מסורבל ומורכב, וגם הזכרנו קודם לכן את השיחה שלנו. שכמובן אנשים קטנים או חברות קטנות זה בכלל כרוך בעלויות יוצאות דופן, אז באמת הסיפור הזה של אותן אמנות, ובאמת זירוס קבלת האישור, מקל את העניין הזה. כן, בהחלט. ואיך אותו בן אדם או גוף שמעוניין לרשום פטנט מציג את עצמו בפני אותה ועדה, אותו משרד לרישום פטנטים? אז בעצם את בעל הפטנט בדרך כלל מייצג עורך פטנטים, הוא משרד של עורכי פטנטים, כבר מהשלב הראשון, זאת אומרת, עורך פטנטים הוא זה שכותב... את בקשת הפטנט, והוא בעצם מתרגם את ההמצאה הטכנולוגית לשפה המשפטית. פטנט, יש לו מבנה מסוים שבו הוא כתוב, יש חלק של תביעות, קליימס, שהם בעצם, שם נקבע את היקף ההגנה המשפטית, ובאמת צריך לפנות לעורך פטנטים במקרים האלה. זה... החוקר חוקר הוא זה שמפתח את הטכנולוגיה, אבל... עורך, עורך הפטנטים הפטנט... הוא זה שיכול לבקש את רישום הפטנט. כן. עכשיו גם... אם זאת אומרת, בוחן הפטנטים, הוא מבצע איזשהו הליך של בחינה, הוא בודק את הקריטריונים, נפתח איזשהו כמו פינג פונג דו שיח בין הבוחן לבעל הפטנט, בוחן הפטנט מהלס יגים למה אולי לא מגיע, לא מגיע לי פטנט, ובעל הפטנט בעצם כן, דרך עורך הפטנטים הוא עונה ונותן טיעונים למה בעצם ההמצאה היא בכל זאת חדשה, בכל זאת יש בה התקדמות המצאתית. טלי, אני לא יכולה שלא לדמיין סיפור של, לצורך העניין, מרוץ להשגת פטנט, כי אנחנו מתארות פה באמת את כל תהליך רישום הפטנטים, וכמה הוא ארוך, וכמה הוא מורכב, ולוקח שנים, אבל מצד שני, יש פה את האלמנט הזה, שמאוד יכול להיות שלאנשים יהיו פיתוחים ורעיונות דומים, אם לא זהים אפילו, בשני מקומות אחרים בעולם, אפילו לא שניים מישראל. איך באמת עושים את העניין הזה של להחליט מי ירשום קודם, או מי ירשום ומי לא ירשום, איך זה עובד? אז בעצם החוק קובע שכל הקודם זוכה. זאת, זאת אומרת, מי שהגיש בקשת פטנט ראשון, הוא זה שבעצם יהיה זכאי לפטנט. אפילו אם זה שעה קודם. אפילו אם זה שעה קודם, אה, היה לי מקרה באופן אישי, שמישהו הגיש ארבעה ימים קודם, ו... הלך הפטנט. הלך הפטנט. פשוט ככה, וואו, אוקיי. אה, יכול להיות שלי הייתה כבר המצאה ביד, אבל התמהמתי, לא הגשתי בקשה לפטנט, ומישהו בינתיים שהמציא אה, הרבה אחריי, מיהר והגיש את, ה... את... את אותה בקשה לפטנט. בסופו של דבר, הוא יזכה, ולא אני. כן. ממש הדגש פה זה הרישום עצמו, בקשה לרישום, זאת נקודת הבחינה. התאריך להגשת הבקשה. וכאמור, כשאנחנו מדברות על זה במובן הזה, אז אנחנו לא מדברות על אישור הבקשה, אלא הגשת הבקשה. הגשת הבקשה, כן. לפני שדיברנו על כל התהליך הבחינה, ועד שמאשרים את הפטנט, אנחנו מדברים מבחינת תהליך ההגשה. הר... הגשת בקשת הפטנט, התאריך הראשון. ואכן הקריטריון הזה של כל הקודם זוכה, מביא הרבה פעמים לאותו מרוץ להשגת פטנט. זה בעיקר בולט בתעשייה, ששם יש הרבה תחרות, באקדמיה זה פחות משמעותי. כי בדרך כלל המחקרים באקדמיה הם מאוד מוקדמים, הם מאוד ייחודיים, ופחות נפוץ ששני חוקרים עובדים בדיוק על אותו דבר באותו זמן. טלי, אנחנו מגיעות לסיומה של השיחה שלנו, שבמסגרתה ניסינו להבין מהו בכלל פטנט, איך מקבלים פטנט, מהו תהליך רישום או פטנט, אה, והדבר העיקרי שאנחנו מנסות להבין כרגע, זה איך את בכובעך, כעורכת פטנטים ומנהלת הקניין הרוחני בבירד, מתעסקת בכל התחום הזה של רישום פטנטים לאקדמיה. אז בעצם, אוניברסיטת בר-אילן היא זאת שבעלת הזכויות ב, על הפטנטים ועל הקניין הרוחני של, ה, של כל התגליות של אחרים בעצם, ש, שעובדים באוניברסיטה. וכמו שציינתי, בירד היא הגוף שנועד למסחר את אותם אה, תגליות וטכנולוגיות. למה בעצם ולא... שאוניברסיטת בר אילן לא תלך ותגיש פטנטים בעצמה? למה צריך חברה חיצונית שתעשה את זה? כמו שאמרנו, בירד בעצם היא מהווה את הגשר בין האקדמיה לתעשייה. המטרה שלה זה להביא את, הת... את התעשייה לאקדמיה. אה, ואנחנו עושים את זה בכל מיני דרכים. אה, אחת הדרכים ש, שבאמת רלוונטית לפטנטים, בהקשר של הפטנטים, שזה בעצם הנושא שלנו היום, זה ליווי של התהליך היישומי מסחרי בעצם משלב ההמצאה. וההגנה הפטנטית עד למתן רישיונות לשימוש בקניין הרוחני ובפטנטים. עכשיו, אנחנו נותנים רישיונות גם לחברות ותיקות גדולות וגם לחברות סטארט-אפ שבעצם מוקמות סביב אותן טכנולוגיות שפותחו באוניברסיטה. ואם אנחנו בוחנות רגע את הדבר הזה סביב הסיפור של הקונפליקט, כי דיברנו ממש בתחילת השיחה שלנו, על העניין הזה שבעבודות אקדמיות יש לצורך העניין את האלמנט של לפרסם, ללכת לכנסים. לדבר על המחקרים ומן הסתם בסיפור של הרישום פטנטי מדובר על משהו חדשני שלא פרסמו קודם לכן. אז איך אתם בבירד מגשרים על הקונפליקט? אכן יש, יש פה באמת קונפליקט ואנחנו בבירד שומרים כל הזמן על האיזון העדין הזה בין השיקולים האקדמיים לשיקולים המסחריים. אם אכן קיים הקונפליקט בירד תיצמד לשיקולים האקדמיים. אנחנו לא נמנע מחוקר לפרסם את העבודה שלו במאמר בכנס. אבל עם זאת יש לנו אפשרות בעצם ליהנות משני העולמות אנחנו יכולים להגיש את בקשת הפטנט לפני הפרסום ובעצם הגשת בקשת הפטנט כבר יש לנו סוג של הגנה כי כמו שאמרנו פרסומים שהיו לפני תאריך הגשת הפטנט הם אלה שפוגעים בי לא כל מה שפורסם אחרי הגשת הבקשה הרבה פעמים חוקר מגיע אלינו בדקה 90, יום יומיים לפני כנס לפני שהמאמר עומד להתפרסם וגם למצבים האלה יש לנו פתרון בעצם מה שאנחנו צריכים בסופו של דבר זה את השיתוף הפעולה ואת המודעות של החוקרים ובהקשר הזה באמת יש לנו בבירת צוות שנמצא בקשר רציף עם החוקרים, הוא מכיר את העבודות החוקרים תמיד מוזמנים לבוא, להתייעץ, לשתף ככה שבאמת נוכל למצות באמת את הפוטנציאל וככה כולם, כולם יוצאים נשכרים אז עם המסר הזה שהוא מסר פחות למאזינים יותר לחוקרים שיכול להיות שהם חלק מהמאזינים שלנו אנחנו נסיים את השיחה שלנו בנוגע לסיפור של רישום פטנטים והעבודה של בירד בהקשר של זה. אני רוצה להודות לך רבות על הזמן שהקדשת לנו, דוקטור טל יסחק נקש, עורכת פטנטים ומנהלת הקניין הרוחני בבירד. המון המון תודה. תודה רבה. תודה שהאזנתם לבר דעת. מיטב המרצים והחוקרים של בר אילן בחרו עבורכם את הנושאים המסקרנים ביותר מתחום התמחותם. התוצאה, ספריית פודקאסטים משובחת שכולה זמינה לרשותכם. בר אילן, משפיעים על המחר היום. ערכה והפיקה, שי קלורט. תודה על ההאזנה.